נו, אוקיי, אז שלום חברים, הייתי היום בברול, אוקיי, הייתי פשוט באמצע סיבוב, הייתי בברול וניסיתי את הסרט של סמי הלג'נדרי, אבל תשמעו מה קרה לי, פשוט הקלטתי את הסרטון, וזה אשכרה לא הקליטי פשוט כלום, אני לא יודע איך נדר, זה מה שקרה לי, פשוט מה שקרה לי, אז ככה, פשוט לא הקליט לי כלום, וזה מה שקרה, אז עסקתי עם הלג'נדרי שלפתי עם ברול פאס. ועכשיו אני רוצה לעשות משחק עד המגה-בוקס. שזה בלתי לקרוא משחק. אני חייב לנצח את זה. 20 שנות לילי. ותגיד סקין SM כמו שאתם רואים. נו. הייתי מדור נו, אנחנו שמפסידים. אוקיי, נו. וואו, ראיתם נורא בזמן, אתם הייתי חייב לשים את זה. יש הערכת זמן בול בזמן. ונו. יואו, ראיתם איזה קאמבק דפקנו שם, בום, יפה. זה רק עוד 2 למגה בוקס. הנה באמת, אתם מאמינים לי באמת. זה ברור, יש עוד הרבה ימים לחדשה. הסרטון. 5 שנים שחי תלבקתי. ראיתם מה אני צריך לבדוק יותר, כי אם ראיתם את השורט שהעליתי, אז אני צריך וכבר צריך לחכות יותר רבע שעה. וזהו. זה יחשור, זה מצלין עשיתי, וזה פשוט עשה, פשוט עלה. אם ראיתי שהיה שם בסרט עם הרבה צבעות, אז בטח אנשים ראו. על אחד הפסלנו. בום. טוב אבא. מועקת חברים. אבא. יאללה. הוא טעות. נו באמת, פעם נדיר. טוב, אז יאללה. אחרון. אחד נפתח את זה של שם. אוקיי, היא אמורה לטוות לראות את כל הדמויות, כאילו היא תהילה, והיא תהילה, עוד שנייה בתהילה, היא פשוט טובה, אמינה. כי גם בתהילת עולם, וגם כאילו זה אבל כי עוד שנייה מגיעה לחייזר, לא לחייזר, איך קוראים לזה? איך קוראים לו תהילה, וואו, עוד לקחתי את הסופר, לקחתי שם את הסופר, אבל אם אני עומד, תסדר לי, לא? איפה אני יודע, כי לקחתי אותו. מה אני עושה? בום. אוקיי, מקס, לא מאמין, עוד שנייה פתאום. המין הזאת, לא, מי נראה לי? המקס, כן, המקס. אבל אני בדק פה, אני רוצה לבדוק באחוזים, כן, יהיה הרבה אחוזים. אוי, לא, וואו, איזה הסלר של המורטיס, ראיתם את זה? דאום, פטאפל. נו, קבל את הסופר שלה. לא, מאמין, אוקיי. עד שאני אמון, אז לבוא את זה לחזור אותו, שזה לא מחזר לי. פשוט את זה עכשיו. נו, לא. נו, חבר'ה, לא, שמים גול עכשיו. בם, דאון. אז בוא נבדוק אם אתה בכל דבר, כאילו לקחתי. כי זה לא. מדהים שנעשה כמו חדרול כמו את האולטימייט
אז לא יודע לי שצריך להתאוטמת בחזרה. נו, וואו, איזה קטע. יואו! לא, לא דפקתי שם, אני חושב לקנות לעצמי. שלי בי הסופר שלי. באם. נו! ככה עשו. אתם חייבים לעבור לזה. אתם חייבים קבוצה. קבוצה? לא בגלל לעשות אותם. עכשיו לא בא לי, לא בא לי. לכן דברים לא בא לי. באם. דיום. לא מאמין, אתם עושים מה עוד לשם. סליחה, התקפה את זה. נו. אוי, אתם עוברים להפוך. חברים, שתי מגה בוקסים. חייבים לעשות את שתי מגה בוקסים האלה. שתי מגה בוקסים. בם, בנג די אולי. לומי. לומי! אי אפשר רק להשקעה את הלומי. אשכרה רצית את הלומי. וואו, איזה פספוס. תודה רבה. Yes, tapi goal. Ini pasti ini. Sabatin. זה בוטים, אני שתן, אבל הוא הרג אותי רגע, כי לא יכולתי לזוז. הגיוני. אחד וחמש. כן. יש, ניצחתי. מי מנוסח מכוכב? אני אומר לך, אל תשימו סאב, בתת, זה כן צריך גם כוכב, אבל יאללה. זה מגה בוקס. בים, 2. או שזה עוד אחד. לפעמים משהו טוב, או פישה. כלום. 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 תדבב. תדבב. נו, לא צגתי בזה כלום. עוד מסר קרדיטים. וזהו. כן חברים, זה היה סרטון היום. שנהניתם. אוהב אתכם, ועד הסרטון הבא. יאללה ביי. יאללה ביי.